והיה יעקב כי יש שבר במצרים, ויאמר אל בניו, ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? המשפט הזה מאוד קשה. רש"י, והיה יעקב כי יש שבר במצרים, מהיכן ראה? הלא לא ראה, אלא שמע. ציני, הנה שמעתי. ומה הוא ויאר? ראה באספקלריה של קודש, שעדיין יש לו שבר במצרים. ולא הייתה נבואה ממש לדיו, כי פירוש זה יושב. אנחנו מקודם קראנו רש"י ולא הבנו. למה רש"י מסביר את המילה שבר למכור? למה לא כתוב רגיל למכור? עכשיו שומעים משמעות נוספת. שבר זה לשבור דבר מדבר. אז כאן שאלה אחת מיישבת השנייה. וירא יעקב כי יש שבר? הפשט שיעקב ראה שמוכרים במצרים תבואה, איך הוא ראה? איך הוא ראה? הוא לכל היותר שמע, איש מפי איש, מהלכת שמועה, שלמרות שבארץ ישראל אין מה לאכול, גם בחנויות אין, אז במצרים יש חנויות. אבל למה במילה שבר? וירא יעקב כי יש שבר. רש"י נאלץ לחרוג מהפירוש הפשוט ולעבור לדרש, כי הדרש הוא הפשט. מה זה וירא ברוח הקודש? כי יש שבר שיש חתיכה שלו במצרים. הוא מרגיש ברוח הקודש שהוא צריך להשיג איזה תיקון במצרים. הוא לא יודע מה. הוא לא יודע מה. זה מדגיש רש"י. זאת רוח הקודש מופשטת, לא נקודתית, לא ממוקדת. הוא רואה ברוח הקודש, אני צריך להגיע למצרים. יש לי שם משהו לתקן. צריכים לשלוח את הבנים. הוא לא מקבל הודעה ברורה שיוסף נמצא במצרים. הוא עדיין נמצא באבל הראשון שלו, אתם זוכרים? שהוא מסרב להתנחם. ירד אל בני אבל שאולה, אבל הוא עכשיו דוחף את הילדים ללכת למצרים. וזה למה? בגלל רוח הקודש. והוא לא מגלה את זה לאף אחד. כי כשהוא אומר לבנים, הוא לא אומר להם, תראו, אני ראיתי ברוח הקודש שאני צריך תיקון במצרים. חד ושלום. הצדיקים דרכם להסתיר את הכל. להסתיר. וגם דברים שהם בטוחים בהם, הם מוצאים כל מיני טענות סרק, וסיבות סרק, והסברי סרק, ככה אני מקובל מרבותיי, וככה בגמרא, ובכל הסיפורים, וכל הצדיקים, שלא להגיד אף פעם את הטעם האמיתי. כתוב בגמרא שחכמים מתקנים תקנה, שנה שלמה הם לא מגלים את הסיבות. איך אומרים? נימוקי פסק הדין התפרסמו במועד מאוחר יותר. כי אם אנשים יודעים את הסיבה, טוב, אז זה לא, זה לא כולל אותי, זה לא שייך אליי, זה הסבר לא כל כך טוב. ישר מתחילים, אין, ככה אחרי תקנה. וככה בכל הדברים, מה שראינו אצל רבותינו. עושים משהו ומסבירים את זה בכל מיני אופנים שהם לא נכונים. זה ככה, בסדר. שלא לדבר על נבואה, רוח הקודש, דברים כאלה, מעולם לא שמעו ולא ראו כזה דבר. אף פעם, לא בן איש חי, לא חפץ חיים, לא כל הגדולים מעולם, לא שום דבר, חד ושלום. מסתירים כל דבר בדברים הגיוניים, שכליים, סיבתיים, דברים, אף פעם. הנה אתם רואים, יעקב לא אומר לבנים שלו, תשמעו, יש לי איזה הרגשה, איזה רוח הקודש, שצריך ללכת למצרים, הרי ככה צריך להגיד. מה הוא וירא? ראה באספקלריה של קודש, בעברית פשוטה רוח הקודש, שעדיין יש לו שבר במצרים. לא הייתה נבואה ממש, לא יודע זה יוסף. אז איך הוא מסביר לבנים? זה
רדו שם ושיברו לנו משם ונחיה ולא נמות. נימוק פשוט, לא נימוק מיסטי, לא מספר להם על רק קודש, על תיקונים, על שפחים, לא.